וברכה לכל הצופים. לאחר תענית אסתר אנחנו מגיעים ליום הפורים, יום גדול מאוד, יום שמח לעם ישראל. בספרים הקדושים כתוב שבאותו יום שקרו ניסים כל כך הרבה לישראל, בכל שנה מחדש ישנה התערות גדולה מלמעלה שאדם יכול לקבל ישועות גדולות, אם זה בתפילות, אם זה בצדקות, אם זה בבקשות לקדוש ברוך הוא, כל מה שיחפוץ לבך. המצווה הראשונה שיש לנו בפורים זו קריאת מגילה. תקנו חכמים, מגילת אסתר, שכתבה אותה בעצם אסתר או מרדכי, כתבו את כל קורותיהם באותה תקופה כדי לפרסם את הנס. תקנו חכמים לקרוא את אותה מגילה פעמיים כדי לפרסם את הנס שהקדוש ברוך הוא עשה לישראל. פעם אחת בלילה ופעם אחת ביום. בלילה, מצאת הכוכבים, יש מצווה על כל יהודי ויהודיה. זו מצווה שחייבים בה גם אנשים, מסיבה פשוטה, כי גם הנשים היו באותו הנס. כשהמן והחשברוש רצו להשמיד ולהרוג ולאבד את כל היהודים, גם נשים היו בכלל הגזרה. ולכן תקנו חכמים שגם אישה חייבת לשמוע מקרא מגילה. זו מצווה מאוד חשובה לפרסם את הנס, כתוב בגמרא שאפילו מבטלים את בניין בית המקדש כדי לקיים מצוות מקרא מגילה, ואני אסביר איך לעשות את זה בצורה טובה ונוחה. אם לאישה ישנם ילדים קטנים ואין מי שישמור עליהם, לא תבוא איתם לבית הכנסת, מסיבה פשוטה. ברגע שהילדים נמצאים איתה, היא לא יכולה להתרכז במקרא מגילה, והילדים הפריעו גם לאחרים, ולא כדאי, יצא שכרנו בהפסדנו. לכן במקרה כזה, היצא הייעוצה, שהגבר ישמע את הקריאה בבית הכנסת, לאחר מכן יחזור לביתו, ישמור על הילדים, והאישה תוכל ללכת לבית הכנסת לקריאת מגילה של נשים. כמעט בכל תפוצות ישראל, גם נשים יש להם קריאה מיוחדת בבית הכנסת. ישנם גם אנשים שבדרך כלל קוראים בבתים, אפשר לברר עם חברות. יש קוראי מגילה שעוברים בין כמה בתים לקרוא לאותם נשים שלא יכלו להגיע לבית הכנסת. אני מאמין שאפשר למצוא פתרון לכל דבר שכזה. מקרא מגילה, זה צריך לשמוע את כל מגילת אסתר על ידי החזן שקורא ממגילה שכתובה על קלף, דהיינו מגילה כשרה. אי אפשר לקרוא את המגילה מחומש, כי תקנת חכמים הייתה לקרוא את המגילה ממגילה כשרה שנכתבה בדיו על גבי קלף, עם הרבה כללים של כתיבת מגילה. ולכן אין אפשרות שאדם יקרא בביתו או גם בבית הכנסת מהמגילה שמודפסת לידו, כי זו נקראת על פי ההלכה מגילה פסולה. מה שצריך לעשות, פשוט לשבת בבית הכנסת, לשמוע את החזן, קורא את המגילה, ויוצאים מדין שומע כעונה. מה פירוש הדין הזה ששומע כעונה? פירושו, כך חזל לימדו אותנו, שכשאדם קורא מתוך מגילה כשרה, קריאה נכונה והלכתית, ואני שומע אותו, עצם ההקשבה שלי לקריאה שלו, בזה אני יוצא ידי חובה. דהיינו, אני שומע ואני יוצא ידי חובת המצווה, כאילו אני עונה, כאילו אני קורא ממש. אנחנו עושים את זה בעצם בכל קידוש, כש... הגדול שבבית מקריא את הקידוש, מברך את הקידוש, ואנחנו שומעים אותו ויוצאים מדי חובה, אפילו שגם אנחנו חייבים במצוות קידוש. התשובה היא, אנחנו שומעים את אב הבית שקורא, אנחנו מתכוונים לצאת ידי חובה, ובזה אנחנו יוצאים מדי חובה. אותו דבר במגילה. חשוב מאוד במקרא מגילה לא לאבד ריכוז. אולי זה חלק קצת הכי קשה שיש לנו במקרא מגילה. צריך להבין שמצוות שומע כעונה פירושה, שומע ומקשיב, לא רק שומע. ישנו מצב שאדם עיניו במגילה, אבל ראשו בל אימו. דהיינו, הוא חושב על הבורסה, הוא חושב על דברים אחרים. אדם כזה לא מקיים מצוות מקראת מגילה, כי כשאמרו חכמים, כשאדם שומע כעונה, הוא מקשיב. הוא מקשיב ושם ליבו על הדברים שהקורא אומר. דהיינו, והיא בימי החשברוש, הוא החשברוש, מה שקורא המקרה של המגילה, אנחנו צריכים להקשיב ולהיות ליבנו יחד איתו. לכן זה אחת הסיבות שאמרנו לא להביא ילדים, לא להיות בבית כנסת שיש הרבה הפרעות, כי ישנם ילדים שממש מחלים זעמם על המן כהוגן ועושים רעש לפני המן ואחרי המן, מקיימים את המצווה בהידור, ואנשים שסובבים שם פשוט לא שומעים הרבה מילים מהחזן בשעת מקרא מגילה. אז חשוב מאוד לדעת, אם לא שמעת מילה, אם אתה או את לא שמעתם מילה אחת במקרא מגילה, לא יצאתם ידי חובה. זה דומה לאדם שקרא את המגילה ודילג על מילה אחת. לא יצא ידי חובת מקרא מגילה. אז אם אנחנו כבר מקיימים את המצווה, כדאי לקיים אותה כהלכתה, דיינו לבוא מרוכזים, מי שצריך לעשות את העיסוקים לפני כן יעשה אותם, לא בשעת מקרא מגילה. במידה ופספסנו ולא שמענו מילה אחת במקרא מגילה, ישנה אפשרות לתקן את זה על ידי קריאה מהחומש המודפס. זאת אומרת, נכון שאסור לקרוא את כל המגילה מחומש מודפס, כמה מילים, אפילו הרבה מילים, רק שזה לא יהיה רוב המגילה, אפשר לקרוא מהחומש המודפס. לכן אם אנחנו במצב של בשעת מקרא מגילה, פתאום
שמנו לב שחלמנו, ולא שמנו לב למילים של החזן, או מישהו הפריע, או אפילו התעטש לידינו. ומחמת ההתעטשות שלו, לא שמענו כמה מילים במקרא מגילה. אז במקרה כזה אנחנו פשוט קוראים את אותו פסוק שלא שמענו מהחזן, קוראים קצת מהר יחסית כדי להשיג את החזן, להגיע למילים שנמצאים בו החזן, שם אנחנו עוצרים, שותקים וממשיכים יחד עם החזן. מאוד מאוד חשוב לשים לב, אני לצערי הרב רואה את זה בהרבה בתי כנסיות, אנשים פשוט לא מודעים לדבר. לא מודעים לבעיה הזו שמקרא מגילה מצריך הקשבה מלאה. בטח או בטח אם אדם נרדם ונמנם, ודאי שלא יצא במקרא מגילה, לכן צריך לבוא עירניים, לבוא מוכנים למקרא מגילה. מי שיכול, יש לו את האפשרות לקנות מגילה כשרה על קלף, תבוא עליו ברכה, ואז הוא יוכל לקרוא את כל המגילה מעצמו. אבל מי שישנו לידו חומש שהוא מודפס, זו נקראת מגילה פסולה, ולא יכול לקיים את המצווה בקריאה ממנה, אלא חלקים קטנים כמו שהזכרנו מקודם. זו מצוות מקרא מגילה בלילה. כמובן, לאחר מקרא מגילה, ישנם שנהגו גם כן לעשות סעודה, אף על פי שהיא לא חובה. צריך מאוד לשמוח ביום הזה, יום שבו הקדוש ברוך הוא ריחם עלינו. למען האמת, אנחנו רואים את הניסים האלה גם היום. אם אדם מסתכל והתבונן מה שקורה סביב מדינת ישראל, סובבים אותנו, זה ממש רוצים להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן. והקדוש ברוך הוא ברחמיו המרובים, מרחם עלינו ומפר עצתם. אז אנחנו שמחים מאוד ביום הזה, זכר לנץ הגדול שהקדוש ברוך הוא עשה לנו בזמנו. זו המצווה שיש לנו ביום הפורים. בבוקר, בתפילת שחרית, שוב אנחנו קוראים את המגילה, ושוב המצווה היא לכל ישראל, בין נשים, בין גברים. גם אנשים חולים צריכים לשמוע מקרא מגילה. בבתי החולים ישנם אנשים נפלאים, שזה לא יאומן החסד שהם עושים, והם באים לבתי חולים וקוראים מגילה עבור החולים שם. אז כדאי מאוד, אם יש קרוב חלילה בבית חולים, כדאי לדאוג לו שגם אליו יגיע מישהו שיקרא מקרא מגילה. בבוקר, במקרא מגילה, אנחנו מברכים רק שתי ברכות. שכחתי להזכיר שבלילה, בשעת מקרא מגילה, יש שלוש ברכות. אשר קדישנו מצוותיו וציוונו על מקרא מגילה, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, ושהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אלו השלוש ברכות שמברכים בלילה לפני מקרא מגילה, ובדרך כלל גם אותם שומעים מהחזן. במידה ואתם לבד בבית, תברכו את זה לעצמכם, ובבוקר רק שתי ברכות על מקרא מגילה ושעשה ניסים לאבותינו. קריאת מגילה כהלכתה, כמו בדיוק כמו הלילה. לשים לב כמובן, הגברים יהיו עם תפילין, שמקרא לא להירדם בתפילין, לשמוע את המצווה כהלכתה, ולאחר מכן כמובן אנשים, כמו שדיברנו קודם לכן, ישמעו את מקרא מגילה כהלכתה. ישנם עוד שלוש מצוות בפורים, שהם בעצם עיקר היום, חוץ ממקרא מגילה כמובן. ישנה מצווה של סעודת פורים. תקנו חכמים, זכר לאותו הנס, לעשות סעודה בפורים, מה שנקרא סעודת, כאין סעודת הודיה לקדוש ברוך הוא, על הניסים הגדולים שעשה עמנו. הסעודה הזו, לכתחילה כדאי שהיא תתבצע על פת, דיינו על לחם, חלה, לחם, כל סוגי דברים שברכתם המוציא לחם מן הארץ. בסעודה הזו כדאי מאוד לאכול לחם, כמו שהזכרנו, ובשר. כמו שאומרת הגמרא, אין שמחה אלא בבשר ויין. זה דווקא למי שנהנה מהבשר. ישנם כאלה שלא כל כך נהנים מהבשר, אז הם יאכלו דברים שמשמחים אותם, אבל בדרך כלל בשר מאוד משמח, כדאי מאוד לקיים את המצווה בבשר, ויש את המצווה של השתיית של היין. כמו שאומרת הגמרא, חייב איניש לבסומה בפוריה, עדלה ידע בן ארור המן לברוך מרדכי. בעברית שלנו, חייב אדם להתבשם בפורים, כמובן להתבשם מיין, עד שלא ידע את ההבדל בין ארור המן לברוך מרדכי. ישנם אנשים שמאוד מחמירים במצווה הזו ומשתכרים בצורה של הוללות, וזה ודאי לא נכון. כי זה גורם להרבה נזקים, זה בדרך כלל גם ישנם אנשים שנרדמים, שותים יין ונרדמים וקמים רק למחרת בבוקר, מפסידים בזה הרבה מצוות, את תפילת מנחה, את תפילת ערבית, את ברכת המזון. אני לא חושב שזו לא המצווה, זה מה שרצו חכמים שנאבד את העשתונות. הרמב״ם כותב דבר מאוד יפה, הוא כותב שישתה קצת יין יותר מהרגלו. דיינו, אם אדם רגיל לשתות כוס אחת של יין, ישתה כוס וחצי, ומחמת עייפות היין יניח ראשו וירדם, ועל ידי זה שהוא ירדם, כשאדם ישן, הוא לא יכול לדעת, בין ארור המן לברוך מרדכי, הוא מקיים את המצווה של חייב איניש לבסומה. זו, אני חושב שההגדרה הנכונה לקיים את מצוות השתייה, אף על פי שישנם הרבה אנשים כמוני שלא נהנים מהשתייה, זו מצווה שהיא ממש בכפייה עלינו, לא כל כך אוהבים לשתות יין, אבל לכבוד מה שתקנו חכמים וגם לכבוד פורים, אנחנו קצת שותים יותר מהרגיל, ומקיימים את המצווה כמו שהזכרנו. מצווה יותר חשובה, ואולי הכי חשובה ביום הזה, זה משלוח מנות ומתנות לאביונים. שתי מצוות שתקנו חכמים.
מהי מצוות משלוח מנות? תקנו חכמים שביום פורים אדם ישלח לחברו שתי מנות של אוכל. שתי מנות של אוכל, שתי מיני אוכל שונים, דהיינו זה יכול להיות בזמן חז"ל, זה כך היה אורז ועוף, יטריות ובשר, דגים ועוף וכדומה. זה היה ממש אוכל מבושל. היום לא כל כך נהגו בכך, מסיבות שונות ומשונות, לא יודעת אם האפייה שלה טובה, אם האוכל שלה כל כך טעים, כל אחת והסיבות שלה, יהיה מצב שאני אביא עוף ואורז לשכן, והוא ישאל אותי איזה כשרות אתה אוכל, איך ניפית את האורז, איזה אורז קנית, ואז במקום להרבות שמחה בישראל, זה יכול לגרום חלילה למחלוקת, לכן היום יותר נהגו לתת חטיפים מוכנים, או אוכל מה שנקרא אוכל מוכן, וכדומה. מעיקר המצווה זה שני סוגי אוכלים, דהיינו, לפחות שני סוגי אוכלים, ישנם מחמירים לתת גם כן שתייה. דהיינו, אוכל ושתייה, או ישנם יותר מחמירים לתת שני סוגי אוכלים ושתייה. כדאי מאוד, אם ישנה אפשרות להכניס במשלוח מנות גם כן איזשהו משקה, משקה טעים, שיהיה ערב לחך של המקבל. המצווה העיקרית של משלוח מנות, זה לא לתת לאנשים שאנחנו הכי אוהבים. כי הם אוהבים אותנו גם כך. המשלוח מנות איש לרעהו זה כדי להרבות שלום. אנחנו צריכים להרבות שלום דווקא עם אותם אנשים שבמשך השנה לא כל כך חיים איתם בשלום. זה אומנם הלכה שגורמת לאנשים לחשוב, אם הבאת לי משלוח מנות, אז כנראה שאני לא כל כך בסדר איתך. לא צריך לפרסם את הדבר, אבל אדם שרוצה לקיים את המצווה כהלכתה, וזה זמן מאוד טוב לעשות שלום עם אנשים שאנחנו לא כל כך מסתדרים איתם, אם ישנם שכנים בבניין שאנחנו לא כל כך אוהבים ומעריצים, דווקא להם ניתן את המשלוח היפה, כדי לקרב בין הלבבות. נגש אליהם ונגיד להם פורים שמח, כאות הוקרה לאהבתנו אליכם, אנחנו מגישים לכם את המשלוח מנות, כמובן גבר ייתן לגבר, אישה תיתן לאישה את המשלוח מנות, ולאחר שנתנו את המשלוח המכובד לאדם, אם קלה וחמותה לא כל כך הסתדרו במהלך השנה, זה הזמן, זה הזמן לתת דווקא הקלה תיתן לחמותה את המשלוח מנות, אולי אפילו עם מכתב, שזה מאוד מאוד משפיע. הרבה פעמים ישנם מקרים בחיים שלנו ש... קשה לנו לדבר עם האדם, אפילו אדם בעל שרוצה לבקש סליחה מאשתו על מעשה מסוים שעשה, קשה לו להגיד את זה במילים, תמיד ישנה את האפשרות של מכתב. מכתב הרבה יותר קל להתבטאות, יותר קל לבטאות רגשות, להראות רגשות לצד השני. מכתב יפה, מכתב חם, מכתב אוהב, מאוד מאוד עושה טוב על הלב, זה גם כדאי מאוד לשים מכתב נחמד במשלוח מנות. בעיקרון, החיוב לכל אדם זה משלוח אחד עם שתי מנות. לאדם אחד. דהיינו, צריך להיות משלוח אחד, לפחות שתי מנות, זה יכול להיות גם ביסלי ושוקולד, זה יכול להיות פחית קולה וטונה, כל דבר שאוכל, כל דבר שנאכל יותר מ-28 גרם, שזה יותר מכזית, בו אפשר לקיים את מצוות משלוח מנות לאדם אחד. הבעל צריך לאדם אחד, האישה גם כן צריכה לאדם אחד. אם יש לכם ילדים יותר מבר מצווה, גם הם כל אחד ואחד חייב משלוח שתי מנות לאדם אחד. בזה מקיימים מצוות משלוח מנות. ישנם אנשים שמשקיעים המון כסף במשלוח מנות. אם יש צורך בדבר, כי יש הרבה חברים, ואם לא נשלח להם אם פגעו, אז כמובן שנשלח. אבל יש מצווה יותר חשובה. מתנות לאביונים. מתנות לאביונים, בגלל שכולם סועדים, כולם שמחים, כולם לבושים בבגדי שבת, ככה כתוב בפוסקים שכדאי מאוד להתלבש בבגדי שבת, חגיגי, שמח, האישה תתלבש יפה, הילדים יתלבשו יפה, כמובן בתחפושות של הילדים. אנחנו, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו, אנחנו נשבים בביתנו, שמחים ומאושרים עם המשפחה ועם הילדים, אוכלים ונהנים, וישנם עדיין אנשים שמצבם דחוק, מצבם קשה, והקדוש ברוך הוא מאוד מאוד לא שמח בזה שאנחנו נהנים ולא חושבים עליהם. זה כמו אדם שיש לו שני בנים, האח האחד מצליח והשני פחות, והוא לא דואג לאח השני. מאוד מפריע לאבא שהאח השני אין אף אחד שידאג לו. לכן תקנו חכמים, ביום פורים לתת מתנות לאביונים. זה כל אדם ואדם בישראל, בין גבר בין אישה, חייבים לקיים את המצווה הזו. דהיינו, שתי מתנות לשני אביונים, דהיינו מתנה לכל אביון. אני צריך לקחת מתנה ולתת לאביון, עוד אביון לתת לו גם כן מתנה, עוד מעט אני אסביר מה זה מתנה, ואשתי גם כן צריכה לתת מתנה אחת לאביון ועוד מתנה לאביון. שווי של מתנה למתנות לאביונים, בדרך כלל אומרים שזה כדי סעודה אחת. שאדם יוכל לאכול סעודה שקצת תסביע אותו בצורה לפחות נורמלית. היום מעריכים שבערך 10 שקלים זה המינימום לארוחה אחת. גם אם תקנה לחם או פיטה פלאפל ודברים כאלה, סעודה ממש הפשוטה ביותר שאדם יוכל לסבוע ממנה, ביום פורים כמובן, זו 10 שקלים. ישנם גם פוסקים שאומרים פחות, מי שקשה לו לעמוד ב-10 שקלים לכל אחד מהנפשות, יכול לתת גם פחות, גם בזה יוצאים מדי חובה.
אבל כדאי מאוד לתת באמת, כי פעם בשנה אנחנו מצווים לתת מתנות לאביונים. אני חושב שגם הוקרת הטוב לקדוש ברוך הוא, כל השנה הוא נותן לנו, כל השנה הוא מפרנס אותנו, הוא מאכיל אותנו. ופה הוא אומר לנו, תדאגו קצת לילדים שלי, לעניים האלה, המסכנים, שאין אף אחד שידאג להם. צריכים לראות קצת, לעשות את זה ביותר אהבה ושמחה, לפתוח את הלב, לתת 10 שקלים לכל אביון. דהיינו, אני נותן 10 שקלים לאביון אחד, ועוד 10 שקלים לאביון שני, שזה מתנה לשני אביונים, ואשתי גם כן צריכה לתת מתנות לאביונים, דהיינו מתנה לכל אביון, שזה 10 שקלים ו10 שקלים, וכן הלאה, הילדים וכדומה, וכל המרבה במתנות לאביונים הרי זה משובח. דהיינו, יותר מאשר להרבות במשלוח מנות, שזה בעצם אנשים, לפעמים מגיע להם חבילות של שוקולדים שנשארים להם עד פסח ונזרקים. זאת אומרת, הרימות של משלוח מנות, לפעמים זה כבר נהיה דבר שלא מתרגשים ממנו כל כך. אבל לתת את המתנה לאביון, לבוא לעני ולתת לו את המתנה ביום פורים, אני בטוח שזה משמח אותו. ולכן כדאי מאוד להרבות דווקא במצווה הזאת של מתנות לאביונים. אנשים שלא יכולים להשיג אביונים ביום פורים, וזה מאוד שכיח. זאת אומרת, אנשים שגרים בערים רחוקות, בפריפריות, שאין להם בנמצא אביון. אני למשל ביום פורים כבר מכיר את האביונים, אני מכין את עצמי, יודע לאן לגשת בדיוק, אבל אנשים שלא יכולים ביום פורים לתת את המצווה, יכולים לקיים את זה לפני כן. דהיינו, לתת לרב שאתם מכירים את הכסף, למנות אותו שליח, לתת את מתנות לאביונים ביום הפורים. זה יכול להיות מעכשיו עד יום הפורים, פשוט למצוא רב שאתם מכירים, ולתת לו את הכסף של מתנות לאביונים. ביום פורים אפשר יהיה לתת לו את המתנות, וכך הוא יקיים את המצווה בהידור. כמובן לחפש אדם אחראי שבאמת יעביר את הכסף בזמן, גם לעניים נכונים ולא חלילה אנשים שלא מעוגנים. זו מצוות מתנות לאביונים. דבר קטן נוסף, כתוב, כל הפושט יד בפורים נותנים לו. פירוש הדבר שכשפושטים יד ביום הפורים ומבקשים צדקה, לא מפשפשים בעני לראות אם הוא הגון או לא הגון, אלא נותנים. כי זה יום שעשו לנו כאלה דברים טובים, קראו לנו כאלה דברים טובים בו, אנחנו כל כך כטוב ליבנו במצווה, אנחנו נותנים ביד רחבה. ואומרים חז"ל, כשם שאנחנו מצווים לפתוח יד לכל אדם, כל הפושט יד בפורים נותנים לו, כמו שאמרנו, כך כשאנחנו פושטים יד לפני הקדוש ברוך הוא בפורים, נותנים לנו, מידה כנגד מידה. לכן, מי שיש לו בקשות מיוחדות ביום פורים, ייתן תפילה, יתפלל לקדוש ברוך הוא מעומקת הליבה, הקדוש ברוך הוא שומע תפילה, במיוחד ביום הפורים. אנחנו נותנים צדקות ביום הפורים, ממש, מכל הלב, כמה שזה, מי שמכיר בערים חרדיות, כל הילדים מסתובבים ומבקשים, אנחנו משתדלים כמה שאפשר לתת, אפילו להכין כמה שקלים בכיסים כדי לתת לכל אדם, מסמכים את כולם, גם אנחנו כשנפנה לקדוש ברוך הוא ונבקש, הקדוש ברוך הוא ישמע תפילתנו. ובכלל, כתוב בתורה, כתוב בגמרא שצדקה תציל ממוות, צדקה יש לה כוח גדול מאוד. והרבה פעמים אנשים שנמצאים באיזושהי צרה, אם זה חולי, אם זה שידוך, אם זה בקשות על ילדים, כל מיני דברים כאלה, יש כוח גדול למצוות הצדקה. לתת כהוגן, זאת אומרת, לא לתת 5 שקלים ולהגיד, ריבונו של עולם, תן לי, כגודל הבקשה, אתה מבקש אישה, שזה דבר מאוד מאוד יקר, אתה נותן 5 שקלים לצדקה. אדם ייתן משהו שכביכול יראה פתיחות לב לקדוש ברוך הוא, ודאי וודאי שהקדוש ברוך הוא יפתח ליבו בחזרה אלינו. הכי חשוב, כשנכנס אדם מרבים בשמחה, מרבים, לא כתוב מתחילים, כי שמחים כל השנה. יהודי שמח כל השנה, אתה בן של מלך, אתה בן של מלך מלכי המלכים שהוא גיבור, חזק, עשיר, רופא, שטחן, הכל, הקדוש ברוך הוא הכל. תפנה אליו, יש לנו את כל הכוח שבעולם בידיים, כי אנחנו הבנים שלו. בחודש אדר אנחנו מרגישים יותר שמחה, כי אנחנו גם מרגישים את הניסים הגדולים שהוא עשה איתנו. כשם שעשה איתנו הקדוש ברוך הוא את ניסים מקדם, כך יעשה איתנו היום. ובעזרת השם נתבשר כולנו בשורות טובות, שיהיה פורים שמח לכולם, אמן כן יהי רצון.